אם זה ימשיך חודש, מה אני אגיד לך, יותר מחצי מהפליטים נשאר בלי בית, נהיה הומלס. לך לפחות יש לך את ה... אתה בתוך המדינה שלך, המדינה שלך יכולה לדאוג לך, למה יש לה כסף את המדינה? זה הדבר ראשון מהם. אבל אנחנו לא חלק מהם, לא נחשבים שום דבר, אז מי אמור לפחד יותר? אנחנו. ישראלים, אני רואה בסופרים, קונים אוכל, כמיות. אנחנו לא יכולים לקנות כמיות. אחד, אין לנו מספיק כסף, אם יכולים לקנות לשלושה חודשים. אנחנו עובדים מחודש לחודש. הקהילה אין לה דרך לחסוך. אז זה אומר עכשיו, יפסיקו לעבוד ואין להם כסף ליום הזה. היי אוואט, הייתה אצלנו אתמול בשימוע לפני פיתורים בגלל צמצומים. החלטנו לסיים את העסקתך בחברה. עם מכתב זה עלייך לגשת לשירות התעסוקה באזור מגורייך, הם ינחו אותך לגבי המשך התהליך מול ביטוח לאומי, שזה לא רלוונטי. אז זהו, כשאתה מבקש מקלט כאן בישראל, או בכינוי השני שלך מסתנן, מערכות התמיכה של המדינה לא יעזרו לך במיוחד. הפליטים אינם זכאים לביטוח לאומי, לא לקצבאות, ובעצם עכשיו, כשאין לך עבודה, מצוקתך הכלכלית מדגישה שוב את המעמד שלך בחברה. בגלל המעמד שלהם הם לא זכאים לדמי אבטלה, גם אם מוציאים אותם לחופשת, חופשה ללא תשלום וגם אם מפטרים אותם. מערכות התמיכה שלהם מאוד מוגבלות, רובם פה חסרי עורף משפחתי, שירותי הרווחה שנגישים להם מאוד מאוד בסיסיים. ברגע שהם מאבדים את מקום העבודה, הם מאבדים גם את ביטוח הבריאות שלהם, ואנחנו מאוד חוששות מה הולך לקרות ביום אחרי. אין לי כסף לקנות את האוכל, לשלם לדירה בחודש הבא. הם מאוד מפחדים, וזה מה שהם אומרים, זה מה שהם מספרים. אנחנו רואים את המצב גם, אני גם בתור הקהילה, מפחד אותו דבר, ככה. קיבלנו הרבה מאוד פניות מאנשים שקיבלו מכתבי יציאה לחופשה ללא תשלום, חלק גם לפיתורים של ממש. מלא אנשים אומרים לי מה לעשות, מייקל, מה אפשר לעשות, לאן ללכת, למי לדבר, לאן לפנות. הם חושבים כי קבלובית פותרת את הבעיה, אבל קבלובית זה לא על יד ביד שלה, זה מעל. ואין לנו גם תשובה. חשוב לציין שמשרד הרווחה תוקצב לבעצם מתן שירותים למבקשי מקלט, ובכל הידוע לנו בעצם התקציב לא נוצל במלואו. המוסר היהודי הוא לגרש את המסתננים. אם הייתם יודעים איך נראים חייהם של תושבי דרום תל אביב, ובעיקר תושבות דרום תל אביב. הממשלה עד לא מזמן התכוונה לגרש את מבקשי המקלט, בין השאר כדי לסייע לתושבי דרום תל אביב. אך במידה והיא תפקיר ותתעלם מהפליטים במשבר הקורונה, המצב עלול לפגוע במרקם החיים שבין מבקשי המקלט לתושבי דרום תל אביב. אנחנו צופים לעלייה במספר דרי רחוב, אנחנו צופים שמשפחות לא יוכלו בעצם להמשיך להחזיק בדירות שלהם, עלייה במספר אנשים שמדרדרים לרצף הזנות כדי להצליח לכלכל את עצמם. כל הדברים האלה בסופו של דבר ישפיעו גם על המרחב הכללי של תושבי דרום תל אביב שחיים כאן באזור. מבקשי המקלט היו צמאים למידע. הוא לקח יותר מדי זמן עד שמשרד הבריאות טרח להנגישו בשפתם. גם לקח זמן עד שהם הבינו בכלל מה קורה, כלומר כל המידע על המשבר, על הצורך להגן על עצמך, ביטול בתי הספר, בא להם יותר בהפתעה מאשר לישראלים שאולי היו יותר מחוברים לחדשות. סלאם, אב ישראל, לתרכבו סדת הנעתת. יש כל מיני ארגונים שמנסות לעזור להם, להסביר להם, אבל זה עדיין לא מספיק. משרד הבריאות היה אמור לקחת אחריות נראה לי לזה, לדאוג. שכן נדע איך להתמודד איתה ואיך לשמור את עצמנו, כי המחלה הזאת היא לא מפליאה בין פליט לישראלי. הם יותר מודעים היום. נכנסו אליי כמה אנשים היום שיש להם אלכוג'ל בתיק, בדיוק כמו לכולנו, הם יודעים לשטוף ידיים. מזה 3 שנים ש-20% מהמשכורת החודשית של כל מבקש מקלט מופקד בקרן פיקדון. הכסף, יחד עם 16% שמפריש המעסיק כביטוי לביטוח פנסיוני ופיצויים, נועד לשמש תמריץ עבור מבקש המקלט לעזוב את ישראל. אז הוא אמור לקבל את כל הכסף שנחסך עבורו. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? פורום ארגונים המסייעים לפליטים פנו בבקשה דחופה לשר האוצר, שר הפנים ושר העבודה, במטרה שישחררו את כספי הפיקדון בעת חירום זו, כחלופה לדמי אבטלה אותה מקבלים הישראלים הזכאים. לטענתם, בשנת 2019 הופקדו מעל ל-166 מיליון ש"ח לקופה זו, וכרגע הפנייה נמצאת בדיונים. יש לנו כסף, כסף שלנו, כאילו בפיקדון, שיתנו לנו זה. שלמה הכסף שלנו בחשבון שלהם? זה לא הזמן עכשיו לשחק עם הפוליטיקה, זה עכשיו.
מצב של חורום, של בן אדם, שמשפחה של ילדים שאין להם מה לאכול, ואני מבקש הממשלה שישתחרר את הכסף הזה, שזה כסף שלהם, הם לא מבקשים כסף מהממשלה? כן, אני מפחד, כי אני גם חלק מהקהילה שלי, אני חי מיד לפה, כי יש לי 3 ילדים בבית. אם אני אחזור חלילה, יפסיק לעבוד, אין לי לאן ללכת. בעל הדירה שלי הוציא אותי למחרת. יש אנשים מאוד עניים באוכלוסייה הזו, ואני מאמינה שלפחות בהתחלה הקהילה מאוד תתמוך אחד בשני כמו שהם רגילים לעשות. המטרה שאנחנו פה עכשיו כאילו לראות מה הכי חירום ואיך לעזור, אם זה להביא אוכל, לא יודע אם יהיה כסף, אבל למצוא פתרון איך להביא את האוכל אצלן. למשל, אחותי בבית, היא שומרת את הילדה של חברה שלה. אני גם אשמור ילדה אחד ממחר. צריך לעזור אחד לשני. זה תרבות שלנו אחד, ואין לנו מה לעשות. אין לנו משפחה פה.